הגמרא אומרת במסכת ברכות, דף י"ב, אמר רבי זבדה, רצו לקבוע את פרשת בלק בקריאת שמע. חז"ל חשבו שצריכים לקבוע את פרשת בלק בקריאת שמע. קריאת שמע, שהיא הפרשה הכי חשובה, שכל יהודי קורא אותה 3 פעמים ביום, חשבו חז"ל לקבוע שם את פרשת בלק. כל כך חשוב הנס שהיה עם בלק ובלעם, עד שרצו לקבוע את זה בקריאת שמע, אבל בסוף מחמת תורח ציבור לא קבעו את זה, רק בגלל תורח ציבור. כיוון שיש לנו בפרשה פסוק, קרא שכב כארי וכלבי מי יקימנו, אומרת הגמרא, קרא שכב מעין בשוכבך ובקומך, ולכן רצו לקבוע את זה שם, לזכור את חסדיו של הקדוש ברוך הוא שעשה איתנו בתקופה הזאת של בלק ובלעם. כיוון שהמלחמה של בלק ובלעם הייתה שונה משאר המלחמות, כל מלחמה לפני שיוצאים למלחמה קובעים תאריך מסוים שהולכים להילחם עם עמון, עם מואב, עם מי שלא יהיה, והולכים לשדה הקרב, לגבול, ושם כל אחד מביא את החרב, את החנית ואת הכידון, ושם רבים ושם מלחמים, שם עושים את הקרב, ואז שם מוחלט מי הצליח, מי ניצח, מי לקח איזה פיסת קרקע, מי כבש, מי לקח ביזה ושלל. אבל כאן אצל בלק ובלעם המותקף, עם ישראל לא ידע בכלל שהולכים לתקוף אותו. עם ישראל יושב לשבטיו, שוכן תחת גפנו ותחת תאנתו, לא יודע שיושבים שם וחורשים מזימות בלק ובלעם, איך לקלל את ישראל, איך להביא כליה על שונאיהם של ישראל. ולכן המותקף, שזה עם ישראל, לא התכונן ולא התגונן ולא התכונן על נפשו, גם לא בתפילה, כיוון שהוא לא חשב שהולכת להיות מלחמה, הוא לא מודע שיש מלחמה. ועל זה הגמרא אומרת במסכת נידה דף למד א', לעושה גדולות נפלאות לבדו, יש פסוק בתהילים, לעושה נפלאות גדולות לבדו. מה זה לעושה נפלאות גדולות לבדו? לבדו, רק הקדוש ברוך הוא יודע שיש דבר כזה, שיש אסון, ושהוא מציל אותנו מהאסון הזה, רק הוא יודע, אנחנו לא יודעים. אין בעל הנס מכיר בניסו. אין בעל הנס, אנחנו בעלי הנס לא ידענו בכלל, לא ידענו שהיה הצלה ולא ידענו שהיה אסון, לא ידענו שהיה כלום. ולכן לעושה נפלאות גדולות לבדו, הקדוש ברוך הוא לבד, הוא עושה את הנפלאות שהוא יודע קודם. וזה פה פרשת בלק, זה אחד המקומות הראיות שתורה מן השמיים, כיוון שמשה רבנו איך ידע? איך ידע משה רבנו שחורשים מזימות? אלא יש אחד לא ינום ולא ישן שומר ישראל, הוא ידע, והוא הכתיב למשה מה לכתוב. ומכאן ראיה, חז"ל אומרים, שתורה מן השמיים. וזה הנס הגדול שרצו חז"ל לקבוע בקריאת שמע, לדעת שאנחנו עוברים יום יום ניסים שאנחנו לא מודעים להם ברוב הפעמים. לא יודעים על הנס, לא יודעים שהיה לנו איזה אסון, ולא יודעים שניצלנו ממנו, הן באופן הכללי והן באופן הפרטי גם כן. למען דעת צדקו את השם, למען שנדע כמה צדקה וחסד הקדוש ברוך הוא עשה עמנו, ורק מפני תורח ציבור
חז"ל השאירו את זה ולא קבעו את זה, כיוון שאי אפשר לחתוך חלקים מתוך הפרשה הזאת. או אומרים את הכל או לא אומרים את הכל. אז מפני תורח ציבור ביטלו. אבל נשים לב, שכתוב פלא פלאים איך בלעם הרשע שרצה לקלל את ישראל, איך בלק ובלעם שניהם, איך הם חיפשו, איך יצאו לו מילים כאלה נפלאות וקדושות מפיו של בלעם. בלעם אומר, מקימי ראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו. מה פירושם של מילים אלו? כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו. אז כי מראש צורים, האבות וכו', אבל ישנה שאלה שקראנו בהפטרה, פסוק במיכה פרק ה', הפסוק אומר, עמי עמי זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב ומענה אותו בלעם בן בעור מן השיטים עד הגלגל למען צדקות השם. מה זה מן השיטים עד הגלגל? מה הקשר של השיטים לגלגל? ומה התוספת למען דעת צדקות השם? אבל חז"ל אומרים שבלק ובלעם היו יושבים וחושבים איך אפשר לקלל את עם ישראל, איך אפשר? צריך למצוא איזה נקודת תורפה, איזה נקודת חולשה של עם ישראל, ומתוך זה נוכל לקלל אותם. אבל צריך לחפש, עברו על תרי"ג מצוות, איזה מצווה עם ישראל לא מקיים? מה חסר לעם ישראל בקיום בכדי ששם יוכלו לקלל אותם, שהקללה תתפוס? ואז היו מחפשים ומחפשים, ומצא בלק שעם ישראל לא היו נימולים. עם ישראל לא עשו ברית מילה, 40 שנה במדבר לא עשו ברית מילה. אמנם לא עשו ברית מילה בגלל שלא נשבה להם רוח צפונית, והיו רק מבחינת אנוסים. אנוס. אז בגלל זה הם לא עשו ברית מילה. אז בלעם אומר לו, בלק, זה לא מספיק. זה שהם לא עשו ברית מילה, חז"ל אומרים אצלם שמי שחשב לעשות מצווה ולא עשה, מעלה, בגלל שנאנס, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אז אצלהם הקדוש ברוך הוא אוחז בהם כאילו הם נימולים. אבל גם אדם שהוא אנוס ולא יכול לקיים מצווה מסוימת, כשכן יכול לקיים, כשהאונס עובר והוא יכול לקיים את המצווה שלא קיים בגלל האונס, אז אם הוא מיד מקיים, אז באמת מעלה עליו הכתוב למפרע הוא קיים. אבל אם הוא מתרשל בקיום המצווה אחרי שעבר האונס, כבר לא אנוס והמצווה עדיין בתוקף, יכול לקיים, אבל הוא מתרשל בלקיים, אז מוכיח, מעיד, שלא מעלה עליו הכתוב כאילו קיים, כיוון שהנה עובדה, יכלת לקיים ולא קיימת. אז אמר על זה בלעם, אז אומר פה הפסוק, עמי, זכור נא מה יעץ בלק, תזכור מה יעץ בלק, מה הוא יעץ? להרוג, להשמיד, לקלל, בגלל שאתם לא נימולים. ומה ענה אותו בלעם? מן השיטים עד הגלגל. אתם זוכרים מה קרה בגלגל? בגלגל עשו ברית מילה. יהושע מל את כולם בגלגל. מן השיטים, בשיטים היו עם ישראל כשבלק רוצה לקלל, כשבלעם רוצה לקלל. אז בלעם אומר, מן השיטים עד הגלגל. הקדוש ברוך הוא כבר מחשב היום בשיטים
מחשב כבר את מה שעתיד להיות בגלגל. אתם נימולים בשביל להציל אתכם למען דעת צדקות השם. שתדע שהקדוש ברוך הוא בזה הציל אותך. בזה שהקדוש ברוך הוא מחשב שכאילו קיימת, בזה הקדוש ברוך הוא הציל אותנו למען דעת צדקות השם. לכן את זה רצו לשים בקריאת שמע, למען דעת צדקות השם, לדעת כמה הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. בזה שהייתה מחלוקת בין בלק לבלעם, האם אפשר לקלל את עם ישראל, האם הם נימולים או לא נימולים, האם הם התרשלו או לא התרשלו, ועל זה אמר בלעם, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו. כי מראש צורים, כי מראש, מראש אני רואה את הצורים של עשה לך חרבות צורים. זה מה שאומר בלעם, כי מראש צורים הראינו, מראש אני רואה את הצורים של עשה לך חרבות צורים. ושוב מול את בני ישראל שנית, את עשה לך חרבות צורים אני כבר רואה, אומר בלעם, אי אפשר נגד עם ישראל ומגבעות אשורנו. ומי אמר שהחרבות צורים האלה זה בשביל המול? אולי זה בשביל לחתוך תפוחים? ומגבעות אשורנו, את גבעת העורלות אני רואה. אני מאשר את זה כשאני רואה את הגבעה הזאת של העורלות. החרבות צורים האלה זה לא לחתוך תפוחים, זה לעשות ברית. אז אומר בלעם, כי מראש צורים הראינו. מילים חשובות, כי מראש צורים, אני כבר רואה את ראש צורים, מראש אני רואה את הצורים שעומד לעשות יהושע, לחדד לכולם צורים למול, זאת אומרת שהם לא אמורים להתרשל במצווה הזאת, מיד שהם מגיעים, מיד שיכולים לקיים את המצווה הזאת, מיד הם נלחצים לקיים את המצווה הזאת. ומגבעות אשורנו, את גבעת העורלות שמתנוססת שם, בלעם רואה שנים רבות קודם. ובזה נמנע האסון כליה לשונאיהם של ישראל. נמנע האסון הזה כללה. פעם שאלו את הרב מוולוז'ין, שאלו אותו, כתוב פסוק בתהילים, כתוב פסוק בתהילים, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. מה זה הללו את השם כל גויים? למה שהגויים יהללו וכל האומים וכל הלאומים? עם ישראל, הללו את השם כל ישראל. למה הללו את השם כל גויים? הגויים יהללו את השם? עם ישראל שיהלל את השם. אמר הרבי בלוז'ין, אמר, אתם יודעים, הם יושבים כל הזמן, הגויים יושבים באספות שלהם ומחליטים על גזרות קשות על עם ישראל, ועם ישראל לא יודע. אבל הם רואים איך שזה מתבטל, איך שזה לא מצליח, איך שזה לא עולה בידם, איך שהקדוש ברוך הוא מבטל את כל מה שהם רוצים להזיק לעם ישראל. לכן אומר הרב מוולוז'ין, הללו את השם כל גויים. הם יכולים להלל את השם, הם יודעים מה הם תכננו ומה לא יצא להם. ולכן יתרו, יתרו, כשבא יתרו כהן מדיין, אמר, כי עתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים, כי בדבר אשר זדו עליהם עתה ידעתי. הרי הוא ישב פעם בצד הזה שם כשהיה כהן מדיין, כשהיו יושבים וחורשים מזימות על עם ישראל, והוא ראה איך זה לא התקיים, הוא ראה איך שזה לא הצליח. כי עתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים, כי בדבר אשר זדו עליהם, חז"ל אומרים, בגדרה שרצו לבשל שם נתבשלו הם בעצמם. וככה זה הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. וזה לא בכדי שהגמרא אומרת שרצו לקבוע את בלק בקריאת שמע. כל כך מתוך הפרשה הזאת לראות כמה ניסים, וזה מדגמית, זה מדגם, כי זה כל הזמן, הניסים האלה נעשים כל הזמן, הן במגזר הפרטי לכל אדם ואדם, ואדם לא יודע, כמו שחז"ל אומרים, כמה לא חלה ולא מרגיש, איניש דמר אסייה, כמה האדם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, קשה מאוד להרגיש, אדם לא יודע שהיה לו איזה אסון שעומד להתרחש, והקדוש ברוך הוא ביטל ולא קרה דבר, אז האדם לא יודע לא מהאסון ולא מהצלה ולא משום דבר. וגם במגזר הכללי, על כלל ישראל, כי ראינו באמת, ראינו
שקראנו לפני שבועיים, פרשת שלח, כתוב שם שכשבאו המרגלים, אז משה רבנו, באו המרגלים, ואז הקדוש ברוך הוא יניש אותם, 40 יום, 40 שנה, יום לשנה, יום לשנה, תישארו פה וכו' וכו' היה וזה, וחורבנות, ותשעה באב וכדומה. משה רבנו בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ומשה רבנו טוען לקדוש ברוך הוא, והמתת את העם הזה כאיש אחד. רש"י אומר, והמתת פתאום. אז למה לא כתוב פתאום? מה זה המושג, והמתת את העם הזה כאיש אחד? אלא חז"ל אומרים, בגמרא מסכת יומא דף פה, הגמרא אומרת שאם אדם חטא, אינו זז משם, עושה תשובה, נמחל לו. פעם ראשונה חטא, פעם שנייה נמחל לו, פעם שלישית נמחל לו. אומרת הגמרא, אין, זה לא נכון. הרי ראינו שכתוב שפעם ראשונה נמחל, פעם שנייה נמחל, פעם שלישית לא נמחל. אומרת הגמרא, הבציבור, הביחיד, הבציבור. ביחיד שלושה פעמים מוחלים, בציבור יש עוד הזדמנות, פעם רביעית. ועל זה בא משה רבנו ואמר לקדוש ברוך הוא, והמתת את העם הזה כאיש אחד, מה אתה רוצה לתת להם לגזור את דינם כאיש אחד? על איזה ציבור? בציבור יש ארבע פעמים, פה זה פעם שלישית, פעם ראשונה במתעוננים, פעם שנייה בעגל, פעם שלישית במרגלים, אז זה פעם שלישית. אז אתה רוצה לדון את הציבור בפעם שלישית כמו את היחיד, והמתת את העם הזה כאיש אחד? אוה, אז זה היה פעם שלישית. אבל במחלוקתו של קורח, כתוב שם בפרשת קורח, שכשבא קורח וכו' וכל העדה, 250 מתוך אנשי העדה, אז כתוב שם, וישמע משה ויפול על פניו. הגמרא אומרת בסנהדרין דף ק"י, וישמע משה מה שמועה שמע. מה הוא שמע? על מה הוא נפל על פניו? אלא מפני, אמר רבי שמואל, אמר רבי יונתן, מפני שחשדו באשת איש. מפני שחשדו באשת איש, וישמע משה, זה מה שהוא שמע, ויפול על פניו. אבל רש"י בפרשה, פרשת קורח, לא מביא שהוא נפל על פניו בגלל שחשדו באשת איש. רש"י מביא בגלל מחלוקתו של קורח, שנתרשלו ידיו פעם ראשונה במתעוננים, פעם שנייה במרגלים, פעם שלישית בעגל, פעם רביעית במחלוקתו של קורח נתרשלו ידיו. לא יכול לבקש יותר, כיוון שהוא כבר אמר בפעם הקודמת בפרשת שלח, הוא אמר, והמתת את העם הזה כאיש אחד, זה כבר פעם שלישית, מה יגיד עכשיו? זה פעם רביעית, אז עכשיו בסדר, נו. אז על זה רש"י באמת הביא שמה את העניין של המחלוקת, ולא את העניין של אשת איש. כיוון שאשת איש, משה רבנו סולח לכל אחד שחשד בו, לכל אחד, ולמה חשדו אותו בדיוק עכשיו? למה לא חשדו אותו אף פעם? למה אף פעם לא חשדו את משה רבנו ואשת איש רק עכשיו? עכשיו, בסוף ימיו, עכשיו זה הזמן? מה היו כל השנים הקודמות? אבל יש דבר אחד שאנחנו לא שמים לב. כתוב שמשה רבנו היה לו את יהושע, ויהושע נער לא ימיש מתוך האוהל. לא ימיש זה לא גוזמה. לא ימיש זה לא ימיש. לא היה זז. צעד אחד לא יוצא מן האוהל. תמיד צמוד, השם צילך, היה הצל של משה רבנו. תמיד היה צמוד אליו. אבל אז לכן אי אפשר לחשוד. איך אפשר לחשוד במשה? כל הזמן הוא צמוד עם יהושע. אבל עכשיו שהוא שלח אותו במרגלים, שלח אותו 40 יום לתור את הארץ, אז כאן קפצו כל הרשעים, דתן ואבירם וכל אלה שרצו להביא ולטפול על משה דברים בטלים כמו שעשו. עכשיו שמשה רבנו ילך להכחיש כל כך. ומה שראינו השבוע, אנחנו 17 בתמוז, י"ז בתמוז, יום שלישי, כתוב שבפרשת כי תישא בעגל, שאהרון הכהן אמר להם, בואו למחר,
ואמר להם, מחר יהיה החג הזה. איזה חג? אנחנו לא יודעים על שום חג. אותו יום שעשו את העגל היה 17 בתמוז, ואותו יום נשברו הלוחות. חמישה דברים קרו ב-17 בתמוז. אבל למחר חג, איזה חג היה למחר? אהרון, למה רצה לדחות את זה למחר? מה יש מחר? אבל חז"ל אומרים שבאותו יום גם הותרה רות לבוא בקהל. רות המואביה, הרי בועז לא רצה להקים, להיות הגואל, כיוון שהוא חשב שיהיה פסול בזרעו, בגלל שהיא, כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, והיא מואבית. אז עד שבאו הסנהדרין ואמרו, לא יבוא עמוני ומואבי, רק זכר. והיא רות עם מואביה, אז אותו יום, י"ז תמוז, הותרה לבוא בקהל. ואותו יום התחתנה עם בועז, ואותו יום התעברה, ואותו יום מת בועז. אבל באותו יום התחילה ההתהוות של מלכות בית דוד. באותו יום זה התחיל, מלכות בית דוד. ועל זה אומר אהרון הכהן, חג למחר, זה החג של עם ישראל, שם התחילה ההתהוות של מלכות בית דוד. לפני ששקעה שמשו של זה, זרחה שמשו של זה. שם התחיל בי"ז בתמוז. ולכן כתוב שם, לא אוכל בתחילת הפסוק, בתחילת הפרשה, כתוב שם, ויגור מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא. כי רב, אמרו דורשי רשומות, רות בועז. רות בועז, הם היו נגד כל מה שרצה לעשות בלק ובלעם, להשמיד. פה כנגד התחילה ההתחדשות, התחילה ההתהוות של מלכות בית דוד. מלכות בית דוד, רואים שזה התחיל איפה? כשהייתה בעיה בין אדם לחברו. חז"ל אומרים, למה באמת משה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד מהר, כי שיחת עמך, עשו עגל מסכה, משה רבנו לוקח את הלוחות, וכשרואה שבאמת עשו עגל מסכה, שובר את הלוחות. אז למה לקחת את הלוחות? אם באמת עם ישראל לא מגיע להם לוחות, עובדה ששיבר. והקדוש ברוך הוא אמר לו ישר, כוחך ששיברת. אז אם כן, אם לא מגיע לו לוחות לעם ישראל, אז למה הוא לקח אותם? הקדוש ברוך הוא אמר לו, עשו עגל מסכה, שיחת עמך, שרצית מצרים. הכל הקדוש ברוך הוא הודיע לו. אז אם כן, למה הוא עוד? אלא, אומר המהרש"א, המהרש"א במסכת יבמות דף ס"ב, אומר המהרש"א, משה רבנו רצה ללמד את עם ישראל שיעור שלשון הרע אפילו מהקדוש ברוך הוא אסור לשמוע. פלא פלאות, אם המהרש"א לא היה אומר דבר כזה, לא היה פה שיכול לומר. המהרש"א ביבמות דף ס"ב, רצה משה רבנו ללמד את עם ישראל שלשון הרע גם כשיוצא מפיו של הקדוש ברוך הוא אסור לקבל. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר, לך רד מהר כי שיחת, הוא לקח את הלוחות. כשראה שבאמת עשו את העגל, שיבר. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, ישר כוחך ששיברת, ישר כוחך שלקחת, ישר כוחך ששיברת, לימוד טוב לימדת לעם ישראל, שלשון הרע לא מקבלים. והנה אנחנו ערב 17 בתמוז, ערב שבו חרב לנו בית המקדש, מחכים שייבנה במהרה בימינו בעזרת השם. אבל יש לראות, בגלל שחז"ל אומרים, בגלל בן אדם לחברו, הבן אדם לחברו, חז"ל אומרים שאברהם אבינו בא לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, קח מהזכויות שלי, אני עשיתי למען כלל ישראל, אני פרסמתי אותך בעולם, הלכתי ממקום למקום, מגייר אנשים, וסתם מגייר את הנשים, ומלמד אותם מי זה הקדוש ברוך הוא, ומלמד אותם שיש ריבונו של עולם, ומלמד אותם איך לקיים תורה ומצוות, ואיך להיות טובים, קח מהזכויות האלה ותגאל את בניי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל...
ברשות מורנו ורבנו, אז אברהם אבינו אומר לריבונו של עולם, תשתמש בזכויות שלי להציל את בניי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל ממך יצא בן ישמעאל שמחריב את העולם, רשע, לפוגם בכל הזכויות. עומד בצד, בא יצחק, ריבונו של עולם, אני שמסרתי את עצמי לעקדה, אפילו שלא נצטוויתי, רק אבא אמר, הייתי מוכן, והייתי מוכן שיקשרו אותי וישחטו אותי, אפילו שהובטח לי שאני אהיה וכו' וכו'. עשיתי הכל לכבודך יתברך. בבקשה, ריבונו של עולם, תשתמש בזכויות שלי להציל את בניי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יצחק, ממך יצא בן עשיו. ממך יצא בן עשיו, רשע שמחריב את העולם, שעושה ועושה וכו'. זה פוגם בזכויות. הלך בצד. בא יעקב, ריבונו של עולם, אולי תשתמש בזכויות שלי. אני שהבאתי 12 שבטייה, אני שהבאתי, שהקמתי את העם הזה, אולי תיקח מכל הזכויות שיש לי ותשתמש בהם לגאול את בניי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל הבנים שלך מכרו בן אחד, וזה מעיב, זה מעיב, וזה מזיק, וזה פוגם בכל הזכויות. אני לא יכול להשתמש בזה. אומרים חז"ל, עד שבאה רחל ואומרת, ריבונו של עולם, אני תשתמש בזכויות שלי להציל את בניי, אני שמסרתי את הסימנים לאחותי, שלא תתבייש ולא תתבזה ביום הזה, ביום חופתה. קח את הזכויות האלה, תשתמש בהם לגאול את בניי. הקדוש ברוך הוא אומר לה, רחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. יש שכר לפעולה הזאת. כל הפעולות של אברהם אבינו, כל הפעולות של יצחק, יעקב, כולם פעולות קדושות, גדולות, נעלות. אבל הפעולה הפשוטה הזאת, לכאורה, שאנחנו חושבים שזה פשוט, הפעולה הפשוטה הזאת, להגיד את הסימנים לאחותה, שלא תתבזה, שלא תתבייש, וזה גורם לגאול את עם ישראל, ושבו בנים לגבולה, ושבו בנים מארץ אויב. זה הדבר הזה של בן אדם לחברו. הנה מה שהתחלנו קודם, ערב 17 בתמוז, כל אחד מאיתנו התחזק בדבר הזה של בן אדם לחברו, ונזכור שחזר רצו לקבוע לנו את בלג בקריאת שמע, רק מפני תורח ציבור לא קבעו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה לגאולה שלמה בקרוב, במהרה בימינו, אמן.